ולחברים הייתי ממליץ, לא תמיד צריך לייעץ. אם לא ביקשו ממך, גם עדיף שלא. כשאני רוצה לייעץ למישהו, אני תמיד עושה את הפטנט שהוא תמיד עובד. אני אומר, אחי, בא לך לשמוע מה דעתי? ותמיד התשובה היא תהיה כן כנראה. אם הוא אומר לי לא, אז לא, אבל אם הוא אומר כן, אז כן, מה זה דעתי? אני לא חושב שאני יותר מבין ממך על החיים שלך, אני אומר מה דעתי. אני חושב שגם כדרך טיפול, כשאני כן מטפל באנשים, אני מבין שאם אני אנסה לפתור אותה בעיה, אני יותר מסתבך. אם אני אנסה להקשיב לבעיה, יהיה לי הרבה יותר קל. לפעמים כל כך עסוק באיזה פתרון אני אתן לו, אני לא עסוק לשמוע מה בכלל הבעיה. ורוב הבעיות שלנו בחיים לא בעיות שאנחנו חושבים שהן באמת. אני חושב שבאמת שיש לי סוג של בעיה, אני בטוח שיש לי בעיה, ושאני עושה טיפה שיחה יותר עמוקה, אני מבין שזאת לא הבעיה שלי באמת. זה קרה לי בעקבות הפודקאסט אגב, שאיזה אמא התקשרה אליי. דיברת על גבולות, אני צריכה עזרה בגבולות עם הילד שלי. אמרתי, טוב, בוא נעשה שיחה ונראה. עשינו שיחה. ותוך כדי השיחה שהיא באה עם בעיה ספציפית, לי יש בעיה בהצבת גבולות. ותוך כדי השיחה הבנו שיש לה בעיה אחרת. שהיא? יש לי בעיה שהילד שלי בוכה, אני לא מצליחה לעמוד בזה. אז זה לא גבולות, יש לך בעיה שמישהו מפיע לך משהו רגשי.